כשמדברים בישראל על נשק גרעיני, הדיון מתחיל ומשום מה גם מסתיים באיום האיראני. אנחנו יודעים שנשק גרעיני לא רק איום אסטרטגי, אלא גם איום אקולוגי, ובכל זאת אנו ממשיכים לראות בו רע הכרחי. האם נשק גרעיני באמת יכול להכריע מלחמה? האם הוא באמת יוצר הרתעה? איזה תוקף יש להצהרות של מדינאים שיעשו הכל כדי למנוע מלחמה גרעינית, בעוד 298 מוסדות פיננסיים ברחבי העולם מושקעים במאות מיליארדי דולרים בתעשיית הגרעין? התנועה הישראלית נגד הגרעין מזמינה למפגש עם שלושה מומחים בינלאומיים שמציעים לפרק כמה מיתוסים ביחס לנשק הגרעיני. ב-16 בחודש בתל אביב וב-17 בחיפה. בהחלט מעניין.